קורה אנשים כאן וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של קלאש רויאל. ובסרטון הזה, כמו שאתם רואים, אני משחק אחד הרחק מ-6,000 גביעים, ובמשחק הזה אני הולך להראות לכם את המשחק העלייה שלי ל-6,000 גביעים. אז המשחק הזה כבר צולם, זה די ישן, כי התאפסה עונה כבר, אבל בגלל שהשגנו מעל 4,000 לייקים לסרטון האחרון, אני החלטתי להעלות את הסרטון הזה, וכמו שאתם רואים, אני עכשיו מחפש משחק, אני משחק בהוג דק עם לייטנינג ובולר. מצאתי את היריב שלנו, אנונימוס קריס וייטי, הוא בערך בגביעים שלי, אז זה היה קרב שווה כזה. אז אני מתחיל עם הוג, לראות מה יש לו, מה הוא יעשה, כל מיני דברים כאלה. אז כן, אני שמתי פה את ההוג ועשיתי אחלה דמג' חבר'ה. ועכשיו הוא הולך לשים פה את ההוג ריידר, וכמו תמיד יש לי טורנדו, אז אני פשוט אמשוך את ההוג למגדל הראשי שלי ויפעיל אותו, וככה אני נותן לעצמי יתרון לכל המשחק. המוסקטרית נתנה מכה אחת, אבל למזל היא הלוג העיף אותה, אז היא לא עשתה יותר מזה. ועכשיו אני שוב חוזר להוג לראות מה יש לו, ועכשיו בפעם הראשונה אני מגלה שיש לו קנון, אז אני עכשיו צריך להיזהר ולדעת שאני צריך מתישהו אולי לשים עליו לייטנינג, וזה כנראה יהיה בדאבל אליקסר, כי הדק שלי די מנצח דקים שההגנה שלהם נגד הוג זה כל תותח. אז כן, אז אני שמתי את הבייבי דרגון סתם כי לא היה לי משהו יותר טוב לשים והיה לי אליקסר מלא, אז אני שם עכשיו את הבולר, ולרוע מזלי ההוג שלו הולך לתת מכה אחת, שזה בס, אבל בסדר, אם הבולר הזה היה ממש מנו הוא גם לא היה נותן מכה, אבל טוב. אז כמו שאתם רואים, יש לנו עכשיו התקפה די קטנה, התקפה טובה, אבל הוא עושה פה טעות עכשיו שהוא שם את הקנון, הוא צריך את הקנון הזה כדי לשמור על ההוג ריידר, והוא עשה אותה, ועכשיו הוא יצטרך לשלם על זה, על טעויות משלמים חברים. אז כן, אז אני עכשיו שם לנו פה את האוג לראות מה הולך לשים, והוא שם לנו פה את הסקלטון סאה. טוב, אם הייתי מנחש את הלוג הייתי עושה לו עכשיו הרבה דמג', אבל לא עשיתי את זה. אז עכשיו כדי לא לחטוף עוד דמג', מה שאני עושה זה לשים פה את הטורנדו, וככה הטורנדו חבר'ה זה קאונטר ממש חזק להוג, וזה פשוט קאונטר עוצר הוג, הטורנדו עוצר הוג כמעט בכל מצב, שזה מטורף. אז כן, שמתי פה את הלייטנינג, כי אני רואה שאני אצטרך להוריד לו די הרבה דמג' ולייטנינג זה מה שיעזור. אז כן, אז בואו, כמו שאתם רואים, הבולר עושה אחלה, אני שם פה לוג רק כדי להמשיך להוריד לו דמג' ולהוריד לו את הסקלטונים. לא הייתי ממש צריך את הלוג, אבל בכל זאת. אז כן, עכשיו חשבתי שההוג הזה הולך לפגוע במגדל, כי חשבתי שהבולר גורם לו לדלג, אבל זה לא קרה. אז עכשיו, שוב, הוא שם לי את זה, אז אני מפחד, אז אני אשים פה לייטנינג, חשבתי שהוא הולך להוסיף הוג, אבל לכל מזל הוא לא. אבל הוא שם פיירבול, שפיירבול זה בסדר, זה הוריד לי את הבולר, אז יש לי עכשיו קאונטר פוש, ועכשיו הקאונטר פוש הזה הולך להיות די חזק, כמו שאתם רואים עכשיו, בגלל ההוג שלו הוא פספס את הקנון, ואני שמתי דלוג רק כדי לנחש את הסקלטונים שהוא ישים, וצדקתי, וההוג שלי עשה מספיק דמג' חבר'ה בשביל להוריד אותו עם שתי לייטנינגס לפחות. אז מה שיש לזה עכשיו עושה זה שם מוסקטרית ולוג, ונראה לי זה היה טעות שלו כי הוא רצה לשים הוג וזה לא יצא לו. אז כן, זה סוג של עלה לו במשחק הזה. אז מה שעכשיו יקרה, אני אשים פה את ההוג ואת הפשוט לא אגיב להוג הזה ואשים לייטינג, וחבר'ה אני עוד מכה אחת של הוג וזהו, לייטינג אחד והוא גמור. אבל יש לי פה בולר, שהבולר הזה כנראה בואו נראה מה מי עושה מכה. כן חבר'ה, הבולר עשה מכה והלוג ישלים את הבולר ויורד את המגדל. חבר'ה, אני מטורף, גוד גיים, גוד גיים, גוד גיים, אומייגאד, עליתי ל-6,000 גביעים. חבר'ה, זה היה רגע מטורף ממש בשבילי. חברים, מקווה שאהבתם את הסרטון, אם אהבתם תנו בלייק, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז זה הזמן, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.